שלום צופים יקרים, אנחנו בעוד תוכנית של שובר שורות, ואני שמח לארח שוב את הרב אורי שרקי. שלום כבוד הרב. שלום וברכה לך ולכל הצופים. שלום הרב, הרב, תכף נראה על המסך, מודעה שנחשפתי אליה לאחרונה. והיא מזמינה יהודים, דתיים וחרדים לרדת מהארץ ולעבור להקים קהילה איפה שלא, בקפריסין. תחושתי האישית, זה הייתה הגרסה האמונית או הדתית למחד הצעירים שקראו לעבור לברלין, כי המילקי שם יותר זול. מה דעתך על הרעיון שלהם, הרב? השאלה היא כזאת, למה הקדוש ברוך הוא ברא את עם ישראל? זאת השאלה. אז אפשר לומר, כמו שהרב אשכנזי היה רגיל לומר, יש אנשים שחושבים שהקדוש ברוך הוא ברא ישיבה, וכדי לפרנס את הישיבה, הוא ברא גם את העולם. והאמת היא בדיוק להפך, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וכדי לקדש את העולם, ברא את הישיבה. ואז נשאלת השאלה, מה עם ישראל עושה בתוך העולם הזה? האם אנחנו באנו לעולם כדי להגן על עצמנו, לבנות לעצמנו חומות, שבהם יהיה לנו מאוד נעים ונחמד לחיות חיים יהודיים שלמים, שולחן שבת, בית מדרש, מקווה ויטליז, או שמה הקדוש ברוך הוא רוצה? כנראה שזה משהו כתב גם בתורה, ונברחו בך כל משפחות האדמה, אנחנו באים לתקן עולם במלכות שדי. האם אנחנו מממשים את האידאל הזה על ידי יצירת חומות מוגנות ונוחות? אני חושב שיש כאן חזרה מסוימת, אפשר לומר, על החטא של המרגלים, שאמרו שההתמודדות עם חיים מדיניים, צבאיים, כלכליים, זה דבר שהוא מאוד מקשה על הנוחות הדתית, ולכן צריך לחיות במדבר, כשיש לך שמה מזון, ענני כבוד, שכינה נמצאת וכו', הרבה יותר טוב. אנחנו יודעים מה התורה חושבת על הנקודה הזאת, כשהיא אומרת שבעצם בזה הייתה בגידה בתוכנית האלוהית הכוללת. אז זה ברור שהעמדה הזאת היא שלילית. עכשיו, אנחנו יכולים אולי להבין ש... אני לא בטוח שזה מה שמודעה כזאת מציעה, היא מציעה חיים נוחים. יכולה להיות אולי מחשבה קוסמופוליטית דתית, כמו של הרב שמשון רפאל הירש, שאמר שתפקידו של עם ישראל זה לחיות בגלות, כדי להאיר את שמיה של האנושות. אבל המחשבה של הרב הירש התבררה, עם כל הכבוד לצדיק הזה, כמוטעת. בסופו של דבר, יהדות גרמניה לא בציוק הצליחה לתקן את העולם מתוך גרמניה, הניסיון ההיסטורי אומר לנו שאנחנו כבר בתקופה שהגלות מצתה את עצמה, מילאה את תפקידה, ועכשיו אנחנו פועלים להקמת מרכז החיים בארץ ישראל. אז תמיד יהיה מי שיגיד, אני לא מעוניין להיות שותף בזה, נוח לי בחיים הפרטיים שלי. בבקשה, רק שלא לבוא בשם היהדות. כן, הרב, יש חסידויות שמבחינתם, אתה יודע, יש הרחבת גבולותיה, מה שנקרא, של ארץ ישראל, ולהבדיל לחיות פה במדינה שהיא מדינה שכביכול יש בה גם דברים שהם פחות דתיים, אולי עדיף בעצם למשוך את קדושתה של ארץ ישראל למקום אחר, וליצור שם איזושהי קהילה מאוד מאוד אדוקה, מאוד הומוגנית, מאוד מנותקת, מהמדינה, ואולי יש בזה, אנחנו יודעים שיש גישה כזאת. אין בזה כלום ואין שום דבר פה. כלומר, הרעיון שקפריסין כחלק מארץ ישראל, לפי חלק מהשיטות, אינני רואה שזה מה שמדריך את המקדמים, את הרעיונות האלה, אלא מדובר בסופו של דבר ברצון לחיות חיים מנותקים מן התוכנית האלוהית הכוללת. שאני יכול לקבל את זה בתור, אפשר לומר, אגואיזם דתי רוחני, אבל אינני יכול לראות מה בין זה לבין היהדות. אם היה מדובר, למשל, בהכנה לכיבוש, יאמר אדם, אני רוצה לכבוש את קפריסין, שזה יהיה חלק ממדינת ישראל בבוא הזמן. בוא נהיה אמיתיים, לא על זה מדובר, לא צריך לעשות מזה אידיאליזציה. מקסימום, אם בתוך הגלות, כמו שקרה למשל לחסידות חב"ד, כאשר הרבי מלובביץ' עבר מאירופה לאמריקה, אז זה לא יציאה מארץ ישראל, זה פשוט הניסיון לבנות מחדש יהדות שקרסה במקום, ולבנות אותה במקום אחר בארץ ישראל.
זה, בארצות הברית. אבל כאשר מדובר בלצאת ממקור החיים עצמו, הדבר הזה הוא באמת חריף ביותר. הרבי מלובביץ', כששאלו אותו מדוע הוא לא עולה לארץ ישראל, הוא אמר כי אז אסור לצאת ממנה. טוב, אפשר לא להסכים עם זה, אבל לפחות יש פה כנות מצד הרבי מלובביץ' שאמר, המרכז של החיים נמצא בארץ ישראל. אלא מה? קפריסין זה קרוב לארץ, אז מאוד נחמד לבוא לבקר מדי פעם את הנכדים בבני ברק, ולראות איך הנער מתפתח בישיבה בירושלים, ולחזור למקום מוגן. אגב, אינני כל כך מבין מה יותר טוב בקפריסין מאשר בארץ. יאמר האדם, בארץ ישראל יש הרבה חילונים, ובקפריסין יש הרבה גויים. כך שאני לא רואה מה המעלה כל כך מיוחדת של אותה השסועה המחולקת בין טורקיה לבין יוונים. לכן, לא יודע, אני חושב שלא צריך להכביר במילים כדי לראות את הפסול המהותי שיש ביוזמה הזאת. הם מבחינתם, כמו שאמרתי, הם כותבים שם שיוקר המחיה מכריע אתכם, יוקר המחיה קשה לכם, אז בואו נעבור לגור בקפריסין. זאת אומרת, בעיני אין הבדל, ביחס לארץ ישראל, בינם לבין אותם אלה שרוצים לעבור לברלין, בגלל שהמילקי שם זול יותר. כאילו, זה נראה לי אבסורד, כאילו, בעצם המחשבה הזאת. זאת אומרת שזה חינוך לאגואיזם, יפה מאוד, וזה גם בעצם מחיקה של פסוק שלם בתורה, ארץ אשר לא במסכנות תאכל בה לחם, לא תחסר כל בה. מה יאמר אדם שירד לקפריסין אחר כך כשהוא מתפלל לשוב לציון? ואז הוא יתנהג, כפי שאומר רבי יהודה הלוי, כדיבור התוכי הוא כצפצוף הזרזיר, והוא לא מתכוון באמת, האם זה לא ברכה לבטלה. כן. אתה יודע, הרב קפריסין, כנראה יש לנו משהו עם קפריסין, איזה משיכה, כזה אי, כזה פסטורלי, כי עוד בזמן שהרצל וחבריו דנו בפתרון של אל הריש, והרעיון להתיישב באוגנדה, אז היה יהודי אחד שראה ברעיון של ההתיישבות בקפריסין, את איזשהו פתרון בגלל הקרבה לארץ ישראל, הוא קנה שם אדמות, והקים חוות, ובא אפילו לנאום בקונגרס השלישי, וזרקו אותו בבמה בגלל שהוא התנגד לאוגנדה. כן, זה גם היה רעיון של שר המושבות הבריטי באותם הימים, ואתה יודע, הקדוש ברוך הוא יודע מה לקדם ומה לפסול. כן, הרב, יש כאלה עכשיו חילונים כאלה, שמאלנים, שאומרים שאוי ואבוי, שומו שמיים, יש לנו עכשיו ממשלה ימנית, אנחנו צריכים לברוח מארץ, לעבור לגור בברלין, אז אולי זה פתרון, אולי נעשה להם איזושהי קהילה, התנחלות בקפריסין, ויהיה להם, יהיו קרובים, יהיו חכות. כן, אני מבין את החשש הנורא של חלק מהמגזרים, שמה מדינת ישראל תהפוך להיות דמוקרטית. כלומר, עד עכשיו היא הייתה יהודית, עלולה להיות דמוקרטית כשהעם בוחר את מוסדות השלטון וגם מממש את שלטונו, זה דבר שהוא באמת קשה מנשוא. אבל אנחנו מבינים שאחד הערכים המרכזיים ששמרו עלינו לאורך כל הדורות זה הסולידריות היהודית. וכמו שאמר ראש הממשלה הנבחר, אמר להפסיד בבחירות גם זה דמוקרטי. לא בגלל שהפסדת בבחירות, אתה יוצא מן המשחק. זה קל מדי. אני חושב שזה גם מה שאמר ראש הממשלה נתניהו, שדמוקרטיה זה גם להפסיד. ודמוקרטיה זה גם שאתם בסופו של דבר. אני רואה שאתה בהחלט שמת לב שאני אמרתי את דבריו של נתניהו, ולמרות שכבר ציינתי שזה מה שהוא אמר, אז אתה ראית לנכון לחזור על זה, אתה אומר, לא, זה בסדר. אני רציתי לחזק את דבריך. יפה, יפה. אז אם דיברנו על נתניהו, נסיים בזה שמה דעתו של הרב פרסמו עכשיו את הכותל, את הפתק שנתניהו שם בכותל, אתמול או שלשום, והוא כתב שם, בעזרת השם, לשמירה על ארץ ישראל, תורת ישראל ועם ישראל. תראה, אני מצפה ליום שהוא יכניס את הפתק הזה בתוך העזרה של המקדש, אבל עוד חזון למועד. כן, אבל זה כבר יפה ש... כל השימוש הזה דווקא ב... כן, כן, ודאי זה מגמות שצריך לעודד. יופי, תודה רבה. תודה רבה הרב, נעמת לנו מאוד. נתראה בעזרת השם בשבוע הבא. אמן. תודה רבה.
תודה צופים יקרים, נתראה בתוכנית הבאה. תוכלו למצוא אותנו באתר האינטרנט ובערוץ היוטיוב שלנו. תוכלו ללחוץ על כפתור הפעמון ולקבל התראה בכל פעם שהתוכנית שלנו תעלה. תודה רבה ולהתראות.